סיגמה שלך, בסדר? מה קורה עם החברים פה? מה קורה? זה אקדח. אני לא אוהב את זה. Why, why, why? Why, why? ראשית, לא לקחת את זה או לקחת את זה, יש לי הרגשה שזה יעשה פאנץ' יותר גדול. I'll stick with this one. וואי, כמה בלגנאז' בבגאז'. עוד אחד כזה, וואי וואי, יש לי הרגשה שזה טעות. יאללה נו, אני לא החלטתי.
מקרים, עניינים, סיפורים, יאב. בדילמה. מה אתה עושה? מושג איפה? אני מושג מאיפה הוא יורה בי.
או, משחק, אל תדקע, לא. יש פה מכונה. יש פה מכונה. גם יש פה שיקוי. אוקיי. יש מצב שאני נמצא מזה. זה עליי? אחרי אותך לא מחבור. לא, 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 איבו, איבו, איבו. אתה קל את זה אחר כך. מה אם זה שיח, חברים? יש פה איזה שיח במחיה? זה שיח נסיסי. וואי, וואי, כמה זרופים. לא, אל תפלי. לא, אל תפלי. לא, אל תפלי. לא, זה לא עובד מתחת למים, כסום. רכב, רכב זה טוב. שמש בשיח. יש! אני לא מאמין, שני משחקים ברציפות. די, איזה אליפות.
8 הריגות. יפה מאוד.